ולפופי יש GA. אני מנסה להרוג את הפופי. פאק, אתה הולך להתחיל את הלולט מוקדם יותר. טוב שלך. מה אתה מנצח השכרה? שמע, שחק כזה טוב. שם. אני יכול לדעת איפה היא לפי הזה. אה, לפי איפה הוא תוקף? כן. היא פה מאחוריי. טוב, אתה פול HP כבר. כן, אני כן יכול לרפות, אני כן יודע. כן. או, הנה, למעלה ראית אותה. שמע, אני כזה טוב. מה?